לתואר זה נותן המון, לומדים הרבה דברים, כל מה שקשור באנטומיה, פיזיולוגיה של בעלי חיים, זואולוגיה של בעלי חיים, סיורים בכל חלקי הארץ, מהערבה ועד החרמון, בכל מקום בארץ, מסתכלים, הולכים להסתכל על חיות, זה משהו שהוא מדהים. במעבדות כמו במגל, גם מעבדות במכללה, עם החוקרים המובילים בארץ, זה כולם אנשים שאוהבים חיות, שנושמים חיות, שרוצים לעזור לחיות, וזה אנשים מיוחדים, ללא ספק. לפרויקט מחקר נותן לו בעצם להגיע לחזית איפה שאנחנו נכנסים לעולם, שאנחנו לא יודעים את התשובות, אנחנו בעצם מחפשים את התשובות לשאלות שאנחנו שואלים.